יש אפשרות הזכה בעזרת הבורג שנולדת על הצינור, אז אנחנו מנצלים את הרעיון הזה ומסובבים לאט לאט את המסורית לתוך התחום של פתח העבודה שבתוכה אנחנו רוצים לעשות את ההברגה. אנחנו נכניס את זה בהתחלה רק עד הנה, כן? אנחנו מפעילים, נעלה את העבודה קצת למעלה באופן הזה, כן? נפעיל את המסורית ונזיח את המברגה ככה שרק השיניים של המסורית ייכנסו, זה הכל. שיניים של המסורית בלבד. עכשיו אפשר לנעול את זה. ועכשיו עושים הברגה. Thank you.